בוקר טוב. ברצוני לשאול אתכם שאלה. מתי בפעם האחרונה עשיתם מעשה טוב? מעשה שסייע לזולת, מעשה שסייע למשפחה, מעשה שסייע לחברים. מעשה טוב, נתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך. כל כך פשוט לעשות את זה. הנה אתן לכם פתרון של דקה בשנה, ששווה 10,000 שעות. לכו בפייסבוק לקבוצה שנקראת פורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים. הצטרפו לקבוצה ותתחילו לעשות לייקים לכל שם של חולה שזקוק לסיוע. לייק, או שפשוט גם תכתבו שם של מישהו שהוא חולה שזקוק לתפילה. הדקה הזאת היא שווה ל-10,000. אחרי קצת, בשנת 2015, בחודש מאי, גילו אצלי פוליפים סרטניים, ואמרו לי שהפכתי להיות משתלה כמו אבא שלי, זיכרונו לברכה, שנלחם במחלת סרטן מעי גס מגיל 65 ועד 90.5. והוא כל שנה היו מסירים לו גידולים. לבסוף הוא נפטר, והייתה לי הזכות להיות איתו במשך 3 חודשים בהם הוא גסס בביתו, ושם סגרנו גם מעגלים. בחודש דצמבר הגעתי לבית החולים איכילוב למחלקת הגסטרו, שם אמרו לי שהם יסירו לי שוב פוליפים סרטניים. אבל ראו זה פלא, אחרי ששמתי את השם שלי בקבוצה פורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים, ככל הנראה התפללו עבורי המונים מכל העדות, מכל הדתות, נוצרים, מוסלמים, צ'רקסים, בדואים, ויהודים כמובן, ואפילו אתאיסטים. וראה זה פלא, לא מצאו שום דבר. אבל אל תתבלבלו, אני חייב להיות במעקב, אבל הנה, ראו מה זו כוחה של תפילה. ראו מה זו דקה של אדם שמצטרף לעוד הרבה הרבה אנשים שנותנים את אותה דקה, וראו, זה פלא, זה עזר. אז קדימה, תבדקו עם עצמכם איזה מעשה טוב אתם מתכוונים לעשות היום. תתכננו מעשים טובים, אל תתכננו, פשוט תפגשו את המקרים בהם אתם יכולים לעשות טוב לאדם האחר. היום אנחנו נמצאים בחג פורים. בחג פורים יש לנו את המצווה של משלוח מנות. זה הזמן למעשה טוב. תשלחו מנה או מנות לאנשים חולים, תעשו ביקור חולים, ורבותיי, אתם תראו שתצאו נזכרים. יום טוב, חג שמח, מלא בנתינה ללא תנאי, מלא באהבה, מלא באהבתה לרעך כמוך.